מתמודדים, ברוכים הבאים למשימת הפרס הראשונה שלכם לעונה. הפרס יעזור לכם בעיקר בבעיית הניגוף, הידועה לכולנו. והפרס שלכם הוא נייר טואלט. יואו, בואו תריחו. אני לא מאמין. זה אמיתי? נהדר, נכון? בואו ניגש למשימה. כשראיתי את הפרס לא האמנתי. אמרתי לעצמי, אני הולך להתאבד על המשימה הזאת, כמו שלא התאבדתי על אף דבר בחיים שלי. כשראיתי את הפרס, פשוט לא האמנתי. אני אמרתי, אני פשוט אקח את זה ואני אעוף על זה. זה פאקינג נייר טואלט. כשראיתי את הפרס, לא כל כך התרגשתי, כי הבאתי את זה מהבית. כן, יש לי פאקינג מגבונים. לא, אני הולך פאקינג להתאבד על המשימה הזאת. משימת הפרס שלכם היא למצוא את הנייר הטואלט, שהוחבא כאן בקפידה. הראשון שימצא אותו יזכה בנייר טואלט. צאו לדרך. היי, הצינון הזה. מישהו מצא? מי מצא? לא מצאתי עוד כוס. היי, מצאתי! מה? לא משנה. מצאתי! רק בשביל זה הייתי צריך לנצח את המשחק הזה. ברוכים הבאים למועצת שבט הראשונה שלכם. כזכור לכם, אי אפשר להצביע לז'וז'ה לאחר שזכה במשימת החסינות. I am the winner, I say. מתמודד הראשון, גש להצביע. נתן, אני הצבעתי אליך. נתן, פשוט לא מתחבר אליך, ואתה חלש, ואני פשוט שונא אותך. אתה יכול לצעוק קצת יותר חזק בבקשה? מתמודד שני. ליאור, איך אני אגיד את זה בלי שתיפגע? אתה אפס, אתה כלומניק. איך תעבוד? מתמודד שלישי. מצטער ליאור, בצבא לא התחברתי אליך. מתמודד רביעי בבקשה. אני לא יודע כל כך איך לעשות את זה, אני מאוד לא אוהב פרידות, ואני מצטער אם תעלבי, אבל בר, מצטער, זה לא את, זה אני כל כך מצטער. מתמודד חמישי. ליאור, אני מצטער, אני הרגשתי הכי נכון להדיח אותך. חברים, הגענו לרגע האמת. ברגע שיקרא את התוצאות, המתמודד שיקבל את מירב הקולות יודח ויעזוב את האי מיידית. נתחיל בהקראה. כל אחד לאליאור. כל אחד לנתן. עוד קול לאליאור. ויש פה קול לא חוקי. תגיד את זה כבר! בר רפאלי. יהיה בסדר. עוד קול לאליאור. אליאור, אתה עוזב את האי עם 3 קולות. השבט אמר את דברו, אתה עוזב את האי. אני מאוד מאוכזב היום מהמועצת שבט, אני חשבתי להגיע הרבה יותר גבוה, אני מאוכזב מחבריי, ונתראה. מתמודד רביעי. מאוד קשה לי לעשות את זה, אני לא יודע כל כך להיפרד, אבל בר, מצטער. ליאור, אתה לא שווה כלום. אתה אפס. איך נגיד את זה חלש? אתה אפס. הפתק. מתמודד רביעי. אני לא יודע ממש איך לעשות את זה, זה לחץ עצום, אבל אני מצטער. בר, אני מדיח אותך, זה פשוט נכון.
מתמודדים, ברוכים הבאים למשימת הפרס הראשונה שלכם לעונה. הפרס יעזור לכם במיוחד בבעיית הניגוב הידועה לכולנו. הפרס שלכם הוא... מגן תקל.